אתם יודעים, העולם גועש ורועש כעת. שמעון פרס מת. הוא היה מבית חרדי. הוא שבר רדיו בקטנותו. לא נפל לו. כמו ששוברים היום פלאפונים, הוא שבר רדיו. ואבא שלו ביקש להיכנס אצל החפץ חיים והביא איתו את שימלה. והוא ביקש ממנו ברכה. אז הרב החפץ חיים ברך אותו באריכות ימים. היה עוד משהו שהוא ביקש, הוא לא רצה לברך אותו. ורק זה, ברך אותו באריכות ימים. ותמיד פרס אמר שהוא שומר פתק מהחפץ חיים, ותמיד התהדר שהוא בטוח, הוא לא חושש, הוא יאריך ימים. ותראו, הוא לא זכה לקדש שם שמיים בחייו. השיקולים שלו תמיד היו אינטרסנטיים. הוא היה מאוד פרגמטי. הוא ניצל כל מצב כדי לקדם את עצמו, כדי לשרוד פוליטית ואחרת. אבל הוא נפטר ביום פטירת החפץ חיים באותו גיל שלו, 93. אז מה שהוא לא הצליח לקדש שם שמיים, במיטה שלו יצא קידוש השם לחפץ חיים. שהברכה של החפץ חיים אכן התקיימה, ואין לך סימבוליות יותר מזה שבאותו יום שנפטר החפץ חיים ובאותו גיל. אבל יש עוד סימנים. כשהוא נפל למשכב לאחרונה, זה ביום שהיו הסכמי אוסלו. וכשהוא נפטר, זה בדיוק היום שהוא חתם על ההסכם. אז זאת אומרת, מן השמיים מה שאדם לא מצליח לעשות בעצמו, על חשבונו עושים. שאנשים ילמדו מזה לדברים אחרים. שרון לדוגמה, הוא גרם להתנתקות. אז השם ניתק אותו 8 שנים, בדיוק. לא עלה ולא ירד, מנותק. עשה התנתקות, ניתקו אותו. לא רצו אותו לקבל פה ולא למעלה. 8 שנים. אז יש אנשים בחייהם לא זוכים לעשות דברים שיקדשו שם שמיים. אבל אפילו במיטתם מתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, שמתברר איך הקדוש ברוך הוא עושה חשבון עם כל אחד ואחד. ויש עוד הרבה לדבר בזה. יש אנשים חושבים שזה כבוד גדול מה שחולקים לו, ובאים כל העולם וכו' וכו'. אין עונש יותר גדול מזה. כי אסור להלין את המת. מי שנפטר צריך לקבור אותו מיד. נפטר אחר הצהריים, קוברים בלילה, לא מחכים. לא למחר ולא בטיח ולא כלום. אין סבל יותר גדול מזה שמעכבים את הנפטר. ועכשיו מייבשים אותו ככה 2.5 ימים. זה צער שאין כדוגמתו. זה עוד לפני חיבוט הקבר. יש חושבים שלא יהיה לו חיבוט הקבר בגלל שהוא ייקבר ביום שישי. לא כל אחד זוכה לזה. אבל מכל מקום צריך להבין דבר אחד, שאדם יכול היה להיות מקדש שם שמיים בקלות. הנה תראו כמה השפעה הייתה לו בעולם, בכל מיני תחומים. ואם היה עושה עוד צעד אחד קדימה וחוזר בתשובה, מי יודע איזה מהפך היה יכול לעשות בעם ולהשאיר את חותמו. אבל הוא היה אצל הרבנים הגדולים החשובים ודיבר והתברך וכו', ואת הצעד קדימה לא עשה.
אשתו כן עשתה. אשתו, סוניה מנוחתה עדן, היא חזרה בתשובה, היא שמרה שבת והקפידה מאכלות אסורות. היא הייתה שומעת קלטות שלי והיא חזרה בתשובה בעניין הזה. אז היא לפחות זכתה. שמעון לא. סוניה כן.